ננו. חלק שישי, פרשת בעלותך. החיבור לקדושה. כתוב בפסוק במשלי ב' כי אדוני ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. החוכמה ניתנת מהבורא יתברך. והוא משפיע אותה על כל אחד ואחד. ומכיוון שהחוכמה היא מהבורא, אי אפשר לפרש שהיא כמו עששית של נפט, שכיצד היא נכבאת, דועכת מעט מעט, כיוון שהפתילה נחרכת, ועד שהיא נכבאת לגמרי כשנגמר הנפט. אלא צריכים לפרש שההשפעה של החוכמה הניתנת מהבורא היא כמו נורה חשמלית שמחוברת לחברת חשמל. אם ייפסק החוט המחבר אל חברת חשמל, אפילו אם המנורה תהיה גדולה, תכבה בבת אחת. כמו כן, אדם, הוא קשור בשורשו למעלה, במרכבה הקדושה. כל אחד, כפי מדרגתו, כמו שאנחנו רואים שיש מנורות 60 וט, 200 וט, 1000 וט, אבל הצד השווה בכולן, כל אחת בוערת רק שמחוברת לחברת חשמל. ואפילו שכולם מחוברות אותו חיבור, כל מנורת העיר לפי הכוח שיש בה. אבל אם ייפסק חוט, יכבו בבת אחת. כך ציור הדברים. כל אחד מאיתנו מחובר לשורש של הקדושה במרכבה הקדושה למעלה. אחד יש לו 10 וט, 50 וט, 200 וט, 1000 וט. כמה חוכמה הוא קיבל? כל אחד בשונה. אבל מה מאיר אותו? זה שהוא מחובר. אבל אם יש ניתוק, אז זה לא משנה כמה אתה גדול או כמה אתה קטן. מנותק. ואז מה זה קורה? כשזה דולק יש חשמל, כשזה לא דולק יש חושך. אז ידוע שיש שתי מרכבות ברוחניות, מרכבת הקדושה ומרכבת הטומאה. אדם מחובר למרכבת הקדושה או לטומאה. אין מצב בלי בינוני שלישי. או טוב או רע. או חיים או מוות. כשהוא עוסק בתורה ומצוות, וחושב בהם, ומחובר אל שורש הקדושה, והיא מהירה בו. כשהוא עושה פעולות רעות, הוא מפסיק את החיבור מהמרכבה הקדושה, ומתחבר אוטומט למרכבה הטמאה. בזה נבין דבר נורא בדברי חכמים זיכרונם ברכה. ברכות כפתת. יוחנן כהן גדול שימש 80 שנה בכהונה גדולה ולבסוף נעשה צדוקי. זאת אומרת הוא היה בערך בין 110. הדבר הזה נורא והיום, כי כהן גדול הוא כמו מלאך ממש. הוא הגדול בישראל. ואם חס ושלום היה רשע לפני כן, לפני שנכנס לקודש הקודשים, לא היה יוצא חי משם. והוא נכנס ויצא 80 פעם. מי שמהרהר שם הרהור אסור, מת. פעם אחת היא מהרהר. ובכן,
נשאלת השאלה איך הוא הפך להיות צדוקי בבת אחת. מדובר באדם זקן מופלג. 110 לפחות. מהפך מהדרגה הגבוהה מאוד בישראל לאפס אפסים. אבל לפי היסוד של הדברים שלמדנו עכשיו, ברור. כשאדם מחובר לשורש, למרכבה הקדושה, אז היה יוחנן כהן גדול בכל הדרגה שלו, קדוש ונורא. אבל ברגע שנפסק החיבור, אז מיד הוא התחבר למרכבה השנייה, לטומאה. כי כשיש נתק, מפסיק האור, נהיה חושך. הצד השני, הסטרה אחרה. ובכן פשוט הוא שהוא נהיה צדוקי בבת אחת. אם זה היה כמו הפירוש שאמרנו שלא נכון, שאדם זה כמו עששית של נפט, שלאט לאט היא נכבט, לא בבת אחת, אז היה קשה. כי אם הוא צבר מדרגה כזאת והגיע ל-110, 80 שנה, להיות כהן גדול, בשביל להיות צדוקי צריך עשרות שנים, עד שהוא ירד, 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 אם זה כמו עששית. אבל לפי מה שבארנו, החיבור נפסק מיד. בכל זה נעשה בקפיצה אחת גדולה, ברגע אחד ממש. כמו נורה חשמלית, שלא משנה כמה תהיה גדולה ומהירה, ברגע שנפסק החיבור עם המקור, היא נחבט בבת אחת. בפרשה שלנו, פרשת בעלותך, אנחנו רואים דבר נורא. כתוב, והספסוף אשר בקרבו התאבו תאווה. וישבו ויפקו גם בני ישראל, ויאמרו, מי יאכילנו בשר? הנה, רק כאשר האספסוף, איפה יונה? הנה, רק כאשר האספסוף התאבו תאווה, גרם זה שיבכו גם בני ישראל. אף על פי שהם בעצמם לא התאבו את אותה תאווה, אבל זה כמו מחלה מדבקת. מכיוון שהספסוף חלו באותה מחלה של תאווה, התאבו לתאווה, זה הדביק גם את כלל ישראל. כן, כשאתה נמצא ליד חולים, אתה נדבק. כשאתה רואה אנשים ששטופים בזימה, אתה נדבק. כשאתה רואה אנשים שטופים בממון, אתה נדבק. והנה אנחנו רואים שההתדבקות הזו גרמה ירידה כל כך, עד שבאו למצב שמבקשים רק עלילה. ושאמרו שמשה מבקש לעשות איתם פשרה. והנה היה להם שם בשר שהם הוציאו ממצרים. כמו שכותב רש"י מהספרי, וכי לא היה להם בשר? הלא כמר נאמר מפורש, וגם ערב רב עלה איתם בצון ובקר. ואם תאמר, אכלו את כל הצון והבקר, ולא בכניסה לארץ, כתוב מפורש, ומקנה רב היה לבני ראובן. אלא מה? שמבקשים עלילה. אלא שכך הם הדברים. כיוון שאדם מפסיק את החיבור בשורש, נהיה מנותק לגמרי בבת אחת, ומחובר תכף לשורש הרע. בשנייה. ברגע שמנתק, אומר שהוא צריך לעשות בייביסיטר לילדים, מנתק את עצמו מבית המדרש, ישר הוא נכנס לטומאה. והנה יש ללמוד בפרשת העניין הזה,
שיש להיזהר לא לקבל נזק מקריאה של פשטות הדברים, מהעניין של הסלב. כתוב שהסלב ירד כמהלך יום אחד סביב לכל המחנה, והיו מפורחים כ-200 על פני הארץ, גובה 1.10 מטר, 1.20 מטר, זאת אומרת בגובה החזה של בן אדם, שלא צריך להרים את הידיים לתפוס את הסלב, ולא צריך לשחוט בשביל לקחת אותו מלמטה. השם מביא להם את זה בגובה החזה, רק טינג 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 טינג, תתפוס כמה שאתה רוצה. ורשי אומר בגובה הזה, למה? שלא יצטרך שום אדם להרים את ידו למעלה כדי לתופסם, או לשחוט את עצמו יותר מדי כדי לאוספם. אלה היו אצל ליבו של כל אדם בגובה המתיים. כדי שימצאו תחת ידם ממש, יוכלו לתפוס אותם בנקל. והנה מה הדבר הזה, היו עלולים לקבל נזק. כי היו יכולים לומר שבוודאי רוצה השם יתברך שיוכלו. הראיה שהוא מביא לנו את זה בגובה הלב, כמו שהלב שלנו רצה, אז הוא הביא לנו את זה בגובה הזה. זה סימן לדבר. כי זה ניתן לנו בצורה נוחה ומזומנת. אפילו כאן יכול אדם לקבל נזק. זה בלוף. כי זה היה כללה. והכללה במקומה עומדת. הם מתו מאכיל את הבשר הזה. אבל הקדוש ברוך הוא, גם כשמביא כללה, מביא אותה לפי מידת טובו. המתיים גובה, לא תתרחו. תקבלו את הכללה בקלות, לא צריך לתרוח עליה. אבל זאת הייתה כללה. אז לא להבין פשטות הדברים, כל דבר שקורה, אדם מבין מזה סימן, זה סימן. כבר הוא מבין בסימנים, סימן. רוצה לעשות עבירה ורואה שהיא מזדמנת, אומר, אז השם מסכים איתי. טמבל, השם מסכים איתך עם עבירה. טמבל. אבל זהו, כשאדם רוצה להבין דברים בפשטות, ככה זה עובד. אז מה התקנה? מה התקנה? מה הדרך? להיות תמיד מחובר אל השורש הטוב. על ידי תפילה, מחשבה בתורה. מלבד התועלת הגדולה שיש בדבר, שעל ידי זה אדם מנותק מהרע, הוא גם מחובר אל השורש של הטוב, כל זמן שהוא חושב רק בדברים טובים. וזה החיבור ממש. אבל אם חס ושלום הוא ינתק את עצמו אפילו לרגע, הוא כבר שבוי בכוחות הטומאה, והם לא יניחו לו. אם תפס אותך אריה, לך תשתחרר עכשיו. לא, זה רק הרגע הראשון שהוא תפס אותי. אין דבר כזה. ברגע שהוא תפס אותך, לכן אל תביאני לידי עבירה. לעבירות יש ידיים. ואם הן תופסות את הבן אדם, לך תשתחרר. אתה כבר בתומה, גמרנו. אתה מנותק. איפה אתה? תפוס על ידה. אז לכן אדם צריך להיזהר מאוד מאוד מאוד. נדמה שהרבה אנשים שחושבים לפני כל פעולה שהם עושים, אז בדרך כלל הם עושים לפי מושכל ראשון, מה שעלה להם בשכל בראשונה. עלה לו ככה לעשות, עושה. וכך מחלקלים את מעשיהם. אם דבר מסוים מושך אותך, אז אתה עושה את זה תכף ומיד. בלי לחשוב מה ההשלכות, זה טוב, זה לא טוב, נכון, לא נכון, כדאי, לא כדאי. מובא בגמרא, בבא מציעא, פי דלת. כשנפטר ריש לקיש, הצטער רבי יוחנן, מפני שהיה לו עומד איתו
והסוגיות היו מתבררות היטב. אז רבי יוחנן נפטר, סליחה, ריש לקיש נפטר, רבי יוחנן הצטער צער גדול מאוד. מה עשו בני הישיבה? בררו לו את רבי אלעזר בן פדת, שהיה יושב לפניו, כיוון שהשמועות שלו היו מחודדות. ובכדי שתנוח דעתו על אובדנו של ריש לקיש, ולא הצטער כל כך. על כל דבר שהיה רבי יוחנן אומר, היה מביא לו רבי אלעזר בן פדת, תנא דמסייע לו. אמר לו רבי יוחנן, אתה לא דומה לריש לקיש. ריש לקיש, הייתי אומר לו דבר, היה שואל אותי 24 קושיות, והייתי עונה לו 24 פירוקים. ומתוך כך מרווחת השמועה. כך היו מתרבות ההלכות והצדדים, וכל הצדדי צדדים והכל. ואתה בא ומביא לי דבר ואומר לי, תנא דמסייע לך, אתה מביא לי ראיה מעוד מישהו שאומר כך וכך, וכי אני לא יודע שאני אומר נכון, אתה צריך להביא לי חותמת. מה זה מועיל לי? אתם רואים איך היו לומדים? לא כוחא דהיתרא עדיף, לא ספק ספקא, קושיות על קושיות לברר אמיתות הדבר. למה צריך לטרוח? מעיקר הדין מותר. יושבים ויושבים ויושבים בכל צד וצד מבררים. 24 קושיות מביאות 24 תירוצים. כך צריכה להיות הנהגתנו. על כל דבר צריך לשאול 24 שאלות. ולתרץ 24 תשובות מכל הצדדים. כדי שיצא דבר מתוקן על בוריו, מזוקק. ואז אתה יודע ובטוח שמה שאתה בררת ובחרת לעשות, כבר היבטת בכל הצדדים של העניין, ו... בכוונות, ברצונות, במידות, בהשלכות, בתוצאות, הכל אתה בחנת. ואז תדע לכלכל את מעשיך. כך הוא מצב האדם. אבל אם אתה מתנהג, מה שבא לך במושכל ראשון אתה עושה, אז אתה בהמה מפותחת. למה? כי בהמה יש לה את כל הדברים והחושים שהיא צריכה להינצל מאויביה, היא לא צריכה לעשות כל מיני זה, יש לה אינסטינקטים, היא ישר פועלת מתוך אינסטינקט וטינג טינג טינג, זהו. אין לה הרבה ברירות, היא לא יכולה לשבת לחשוב, להגיד להריח, חכה רגע, יש לי פה עכשיו לבדוק. זה, אם זה לא פועל מיד, אבל אתה יש לך זמן, אתה יכול לחלקל, לחשוב, להתייעץ, לשאול, לברר. אבל אדם אין לו שום כוח נגדי, רק השכל. וכך יצירתו, שישמור את עצמו באמצעות השכל. אז לכן אם אתה רוצה משהו, מה יעמוד נגדך בשביל לבחון אם זה נכון מה שאתה רוצה? השכל שלך. שעוזרת לך השכל. כי הגוף תובע תביעות, והשכל צריך להפק אותו. ולבדוק האם כל בקשה וכל תביעה היא מחויבת. אולי לא, אולי לא נכונה, אולי לא עכשיו, אולי לא עם זה, אולי מה הוא, אולי כך, אולי אחרת. בשביל זה ניתן שכל. ולא להסתמך על מושכל ראשון. שבת שלום.